בן 36, מדריך טנטרה לגברים, עובד עם גברים אחד על אחד. למדתי המון על עצמי, קיבלתי כלים להעצים את המיניות שלי. הפכתי את המיניות שלי למשהו שהוא פן, משהו שהוא כיף, משהו שהוא משחק. המילה תן זה אוהל. בהרבה תרבויות אוהל זה מקום מקודש. אז דרך התרגול הטנטרי אני מתחיל לטפח את המקדש הפנימי. אני מתחיל להביא הרבה יופי לתוך המיניות. שזה באמת החיבור שלי לעצמי, ליופי שקיים. דרך התרגול הטנטרי אני באמת מאפשר לעצמי לשחרר את כל המסע שאני הולך איתו. הרבה פעמים אנחנו הולכים עם כל מיני טראומות, דברים שלא טיפלנו בהם, ואז החיים שלנו גם באמת נראים ככה. יצרתי הרמוניה פנימית על ידי שגם ראיתי את המקומות שיותר כואבים בי וחיבקתי אותם. העבודה עם המיניות, אנשים נפתחים בהרבה אספקטים בחיים. כי הרבה פעמים מה שקורה לי במיניות וכל זה אנרגיה של בושה, אשמה, כל האנרגיות המכווצות האלו, הן גם יכולות אותי לחיים. הרבה פעמים אני משליך אותם. אם זה אנשים שאני עובדת, אם זה לאישה, זה כאילו זה הולך איתי לכל מקום. אפשר לראות את המיניות ואת החיים כשמונה אינסופי, זה הכל מחובר. ודרך הטנטרה אנחנו רוצים לעשות עבודה עם כל המקומות האלו, שככה שנגיע לחיים, נעבור ממקום יותר של שקר, מקום של רוגע, מקום של קבלה. דרך הטנטרה אנחנו מקבלים כלים שבו יוצרים מרחב שמאפשר לנו תקשורת עם האדם השני. דרך המבט בעיניים, דרך החיוך, דרך הנשימות, לנשום כמה נשימות, להרגיע את היום. אם זה חיבוק, חיבוק זה גם תקשורת בין שתי אנשים. דרך החיבוק אנחנו מתמוססים אחד לשני. אנחנו מרגישים את הפעימה של השני. וזה יוצר כמו פלטפורמה למסע האהבה. זה יוצר מקום של ביטחון. הטנטרה הוא לגמרי כלי טיפולי. אני חושב שזה הגיע אליי. אני הייתי בשל לטנטרה, כי ברזומה שלי אני צברתי טראומות מיניות מגיל צעיר. אני צברתי אותם בדרך הטנטרה, יכלתי באמת לעשות עבודה איתם, לראות אותם, לחבק אותם. באמת, ודרך התרגיל הזה, כמו קיבלתי את עצמי חזרה. הצלחתי לשחרר את המקום הזה, לאהוב את זה, לסלוח, לעשות עבודה שלנו מאוד מאוד יפה. התהליך הוא באמת קבלה של מי שאני. טנטרה הוא כלי עוצמתי שיכול לתת בהירות, את המצפן שאני עובד איתו. וזה עבודת קודש, דברים שאני מלווה אותם בדרך. באים ולוקחים סדרת ליווי של 7 מפגשים, אז הם מקבלים שיעורי בית. אם זה כל מיני טכניקות נשימה, אם זה, יש דבר שנקרא נקודת הלוחם, שהשיעורי בית זה באמת לתמוך בתהליכים שהם עוברים פה, וזה באמת, שהם יכולים עם זה הביתה וימשיכו לעבוד עם עצמם. זה מי שרוכש כלים, והוא לוקח את זה לאהוב האהובה שלו, ושם מיישם את הכלים, ובאמת אפשר ליצור דבר שיותר סקס טנטרי, ארוך, בלי איזה מטרה מסוימת. פשוט להיות כאן ועכשיו, להרגיש טוב, אם זה מבט בעיניים, אם זה חיוך, דרך המבט בעיניים והחיוך, אנחנו יוצרים אינטימיות עם בן הזוג. דרך התרגול הטנטרי, אתה תרגיש שתוכל להגשים את עצמך, את החלומות שלך. בוא להאמין שזה אפשרי.